היום הגענו למצב בו הזמן הטוב ביותר של בריאותיו של השם, של בעלי החיים, הוא מותם. בואו ונספר את הסיפור שאלוהים מספר לנו בספר הספרים. ואם היה משה רבנו עליו השלום נכנס עמהם לארץ ישראל, לא היו אוכלים בשר. הטענה שלך היא מרחיקת לכת, הטענה שלך זה שכדי להיות שומר מצוות אתה צריך להיות צמחוני. יש היום איסור גמור מההלכה על רכישה של מוצרים מהחי כגון בשר, ביצים וחלב. צדק לא מתחיל מאותם אלו שמעלינו, שאנחנו נבקש לצדק, אלא שאנחנו נעשה, אלא מאותם אלו שמתחתנו. החזרת לי את האמון ביהדות. לאחר שההרצאות שלו כבשו קהלים גדולים וגם הפכו לתופעה ביוטיוב, הוא הגיע בוקר לכאן כדי לשכנע אותנו. הטיעון המנצח שלך הוא? לא צריך להגביל. צדק חברתי אינו מתחיל מאותם אלו שמעלינו, אלא מאותם אלו שמתחתנו, שנמצאים בריבונות שלנו. בעלי החיים הם חסרי ישע, הם כמו ילדים. ואנחנו גזרנו עליהם מאסר עולם עם עבודת פרך, על מה ולמה. היום זו הפעם הראשונה בהיסטוריה שחייהם של בעלי החיים, ולא מותם, אלא חייהם, הוא הזמן הקשה ביותר עבורם. בעבר כמעט שלא היה צער בעלי חיים במהלך חייהם. בעלי חיים חיו שנים רבות. הפרקטיקות האכזריות שמתבצעות בתעשייה, כמו קיטום מקורם, חשמול תרנגולות למוות, גריסת אפרוחים, הפרדת עגלים מאמותיהם ועוד ועוד, הן עבירות קשות ואסורות מהתורה של איסור צער בעלי חיים. זה חילול השם, אסור לנו לשתוק על כך, ובטח לא לתת לכך יד. אז בואו נראה יחד, מה יחס התורה לשפיכת דמם של בעלי החיים? בואו ונספר את הסיפור שאלוהים מספר לנו בספר הספרים. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, וביום השישי הוא נותן לאדם תזונה מן הצומח בלבד. כך כתוב, מה לעשות? גם כל החכמים אמרו, נכון, האדם הראשון היה טבעוני, תזונה רק מן הצומח. בהמשך כתוב, הורדו בדגת הים ובעוף השמיים ובכל חיה הרומסת על הארץ. כבר אמרו חכמים במסכת סנהדרין על המילה הורדו. לא בהיתר אכילה מדובר, כי לא נתן הקדוש ברוך הוא רשות לאדם לאכול מהבריות, אלא השליטו עליהם להיות נשמעים אליו. ריבונות ניתנה לאדם גם על ילדיו הקטנים. זה אומר שמותר להתעלל בהם? האדם כבר מתחילת דרכו עשה את הרע בעיני השם. ולאחר 10 דורות אלוהים מביא את המבול לעולם. אז בפעם הראשונה הותרה אכילת הבשר, כמעשה של ויתור לאדם. בלשון הגריד, התורה נאלצה להודות בתבוסתה לטבע האנושי. התורה ידעה שבני אדם ימשיכו לאכול בשר, לא משנה מה יהיה. אז היא רצתה לצמצם את התופעה, להגביל אותה. איך מגבילים אותה? על ידי סיבוך תהליכים, כמו דיני כשרות וכדומה. דוגמה מאוד בולטת להגבלה של אכילת הבשר ניתן לראות בספר ויקרא. התורה אומרת, שימו לב, איש איש מבית ישראל, אשר ישחט, ברור, נכון? שור או כסף או עז, במחנה או מחוץ למחנה. אבל, ואל פתח אוהל מועד לא הביאו להקריב קורבן להשם. הוא לא הביא אותו, הוא שחט לא בשביל להביא אותו קורבן, זאת אומרת בשביל אכילה. דם יחשב לאיש ההוא, דם שפך, ונכרת האיש ההוא מקרב עמו. איזה איסור. זאת אומרת, הותר לשחוט רק לצורך קורבן, ואם אדם שחט לא בשביל קורבן, אלא לאכילה, דם שפך ומתחייב כרת. יש כאן מחלוקת בין רבי ישמעאל לרבי עקיבא, אבל רוב חכמים סוברים, כמו רבי ישמעאל, כמו פשט הפסוקים שקראנו. הזכרנו את הקרבת קורבן, אז נאמר כמה מילים בנושא הקורבנות. בתקופה שלפני מתן תורה, כל דת בעולם הייתה דת אלילית. זה היסטוריה. הקורבנות נועדו
לעזור לבני ישראל לפרוש מאותה עבודת אלילים. כיוון שבאותה העת כל העולם כולו סגד לאלוהיו באמצעות קורבנות. לא היו מוכנים בני ישראל לקבל תורה שאין בה קורבנות, זה מה שהם היו רגילים. לכן השאיר השם את הקורבנות, והורה להם לבני ישראל להקריב לו, זאת אומרת להשם, ולא לאלילים. ובכדי לבדלם מהעבודה זרה, נתן דינים. למשל, שלא יוקרב אלא בבית אחד, בבית המקדש, ולא כמו שהיה בעבודה זרה שהוקרב בכל מקום ובכל זמן. ורק על ידי כהן שיש בו יחוס מסוים, כל זאת בשביל להמעיט מין זה של פולחן. לאחר מכן אנחנו רואים בספר במדבר, עם ישראל יוצא ממצרים, הולך עם משה, מחזה שלא נתפס, 10 מכות, קריעת ים סוף, הולכים עם השם, וישבו ויבכו ויאמרו מי יאכילנו בשר. ומשה רבנו לא ידע מה לעשות איתם, עם הבקשה שלהם. הזוהר אומר, אם משה רבנו היה נכנס איתם לארץ ישראל, לא היו אוכלים בשר. ואז השם אומר למשה, תגיד להם שאני אתן להם. לא יום אחד, לא יומיים, עד חודש ימים, עד אשר יצא מהפם. התורה אומרת, עודנו הבשר בין שיניהם, והשם הרג אותם בו במקום, ויקראו שם המקום ההוא קברות התאווה, בשם הידוע, כי נגברו בשל תאוותם. לאחר מכן, בספר דברים, שנכנסים לארץ ישראל, אחרי 40 שנות נדודים במדבר, שוב התורה מתירה לאכול בשר, הפעם בלי קשר להקרבת הקורבן. למה? כמו שלמדנו בספר ויקרא באותה תקופה, אכילת הבשר הותרה רק בזמן הקרבת קורבן שלמים במשכן. אבל עכשיו, שנכנסים לארץ ישראל, כבר לא יהיה משכן, אלא בית מקדש. איפה בית המקדש יישב? בירושלים. מה יעשו רוב העם שגרים רחוק מירושלים? מי שגר במרכז, בצפון, בדרום, יצטרך לעשות מסע עד לירושלים בשביל לאכול בשר? ידעה התורה שבני אדם לא יעמדו בזה, ויאכלו בכל מקרה בשר, בלי קשר להקרבת הקורבן. ולכן התירה את אכילת הבשר, אך לא באור חיובי, אלא בלשון גנאי, בגערה של תאווה, באלו המילים. ואמרת, אתה אומר בפה, כבר יש תעוזה לומר, ואמרת אוכלה בשר. תראו איך התורה עושה מזה עניין. כי תאווה נפשך לאכול בשר, בכל אהבת נפשך. אתם שמים לב כמה פעמים יש כאן את המילה תאווה? אמרו חכמים, זה רומז לנו על קברות התאווה. בעל הטורים כותב במקום שיתרחק האדם מלאכול בשר. בעל הכלי יקר מסביר שזה דומה לאדם שמכיר בבורו. הוא יודע מה השם רוצה ממנו, אבל מורד בו, פורק ממנו עול. חכמים אומרים, לא דיברה תורה אלא כנגד יצר הרע. האדם שלא שולט בתאוותו. וזה רק דוגמה קטנה מרשימה ארוכה מיני ים של מה שחז"ל אמרו על בשר. בואו נסכם מה למדנו עד עכשיו. בבראשית א', הרצון הראשון, זונה מן הצומח. זאת אומרת שנאסר הבשר לאכילה. בבראשית ט', כאשר חטאו לאחר המבול, הותר הבשר בהיתר של ויתור לאדם. בויקרא י"ז, לאחר יציאת מצרים, הותרה אכילת הבהמה רק בזמן הקרבת קורבן שלמים במשכן. זאת אומרת שנאסר סתם בשר לאכילה. בספר במדבר, אלוהים נותן בשר לעם ישראל, אך מיד לאחר מכן הורג אותם. בעוד הבשר בין שיניהם. כך התורה אומרת. ולבסוף, בספר דברים, כאשר נכנסים לארץ ישראל, שוב התורה מתירה את אכילת הבשר, אך עם הגבלים ובלשון גנאי. אנו רואים שלא נוח לתורה כלל עם אכילת הבשר. רואים את זה בחוש. והאידיאל הוא תזונה מן הצומח. אז תאמרו, טוב, זה אידיאל. אבל היום האידיאל חשוב יותר מתמיד. למה? בגלל המציאות שאנו חיים בה. שאנו עוברים על איסורי תורה של צער בעלי חיים. זוהי מציאות חסרת תקדים. שאנו צורכים מוצרים מן החי 3 פעמים ביום, דבר שלא היה מעולם. בכל מנת מזון מכניסים בעלי חיים. אפילו בסלט. המפעלים שמפיקים עבורנו מוצרים מן החי, בשר,
חלב, ביצים, מענים את בעלי החיים בסבל שלא יתואר, עד שרוב בני האדם לא יכולים לצפות בזה. למעשה, כדי לאכול מוצרים מן החי, אנו צריכים שהסבל הזה יהיה מוסתר מהעיניים שלנו, שלא נשמע או נחשוב על כך. על מידת האכזריות הזו, ועל כך שזה איסור תורה של צער בעלי חיים, אי אפשר להתווכח. כי היום הגענו למצב בו הזמן הטוב ביותר של בריאותיו של השם, של בעלי החיים, הזמן הטוב ביותר שלהם הוא מותם. בואו נראה מה אומר הנביא הושע לאחרית הימים. וקראתי להם ברית. מה זה ברית? שלום. עם מי יקרות להם ברית? עם מי נעשה שלום? ביום ההוא עם חיית השדה. תראו לאיזה מצב הגענו, שאנחנו צריכים לעשות שלום עם בעלי חיים, עם חיית השדה ועם עוף השמיים ורמס האדמה. זה מה שאמרנו בתחילת ההרצאה, אנשים רוצים צדק, צדק. צדק לא מתחיל מאותם אלו שמעלינו, שאנחנו נבקש לצדק, אלא שאנחנו נעשה, אלא מאותם אלו שמתחתנו. אנחנו רוצים לעשות שלום בין בני אדם? קודם כל, עלינו לעשות שלום עם בעלי החיים. תודה רבה. תודה רבה.